Так, сега сме го заштак, Майди, празники, Ханука. Да. Бог да хай лайм, Пурим бенеки ме ударат. Амин. Песа бенеки ме ламисо е Бог да хай. Очи ма дина хоним алаха, хоним ки одим ки агар, проблема дарам, дари, ню выходит воздух. Как бит, как че дир ма хон дина? Продолжайте рамен ки бен я митсват филин. אם נראה לו שהוא יוכל להעמיד עצמו ולהפיח עד שיניח תפילין ויקרא עמו קריאת שמע, יניח תפילין אחת שהוא יסיים ברכת אהבת עולם. ואחת יקרא קריאת שמע ויחוץ תפילין. תראו לי כי חוזרים כי ימחיק סל דורא, ולא בחוית ווזו בחודית. לי כי חוזרים, יכול להיות כשמע זה יכול להיות תפילין כתי. אגן יותר חודש דס גרי אגר, תורתנו מדיקי, ויקרא אם אין קריאת שמע. תפילין הבא, תפילין הבא, קש, חודרי קש, בתפילות החום. קאי בנה אמנה, סימון כן, אבל לא מפנים בו, אבל לא מפנים, שמע ישראל. אמת רבה, סרה זו, תפילין הבא, חום, לא תרים מנותי, בת בי קש, בת נעש את החום. תורתנו מדיקי, ויקרא, ואחת שיקרא קריאת שמע, יחלוץ תפילין. ותשמע ישראל חון דיוזי, תפילין מקשי. שווה דולי נמוס באגר חוזיל, ברוי אגר וטר, בוזו ברוי אגר, את דיברה בלמבה. שווה, בישל, חוזי אגר, בוי בוש אגר, נוקרן משלי, בוי קרא אבטק, בוי מיכונים דלשי, דלשי. תקה בוי אסטק, נמי יכונים. חו חודת, חוד דיגו. בואי כרפתק, תפרדו זיינש. תראו מי חוזר, ויבורך אל התפילין קודם שניחניח, תראו מי יוכים בוודאי, בוודאי, אבל מבוא חוזר תפילין ברחום, מגיב בת בבן תפילנה. לכן אם יראה שלא תתה בתלית קודם לכן, יתתה בתלית בברכה, אחת מלאחד, אחוות עולם, תושת הקודם פרעי, נגח חוזר סיסנה פה שאגר, חוזר שתהיה אוקיי. דאר אחוזי גבחתי מכתו חודי מחייקי תפילי בני, ברכוי סטגוי, ברכוי תפילי נגוי, שמע עשרה לכון דרוק שטנגי. היא כבר חונדנגי לבד לא יש. דה, דה. אחרי מונקנצ'י. דה, דה, הוא כסל דורר. דם בדם ברונסו דיקום, גז. עדיו פרצ'ל עם מסטר סניאל? דה, שמע עשרה לכון די דאר מקשי. הלאשה. לאשה פרבלמה. נאו פתאום כול לאשבה. Может без сыта, без... Можно все, это проблема. Если хозяйка тоже выходит, воздух выходит, ты имеешь право читать, пока ты не чувствуешь эту вонь. А когда вонь больше там шли, пока ушел вонь, Бог он нам игрит. А если начинал с сетитом, с пастелидом нельзя уже? Там нельзя уже. Окей. У меня, как сказать, зиме, но начали, вали, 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 אגב חוזר אשכנז משה אגר, הוא ברכוי סיסנמי גביסה בפשע בברכו, לכי תפילנה ברכו מגו. קאי בן ברכו מגו, ויבורך אחת תפילת 18, בת היא שמונת אשתום גרי, בת חוזר תפילה סיסטה פושטו ולכו גוי. איתה כתוב את זה? אשכנז. ואם יש לו חולי שאינו יכול לעצור עצמו ולהפיח כל הזמן באופן קבוע, יניח תפילין בלי ברכה, לרגע אחד, שיכול לעצור עצמו ולהפיח. ואין נחוש לכך שאינו קורא בקריאת שמיים מהר. ואם חושש שלא יפסיק להניח גם התפילין של יד וגם תפילין של ראש, בלי שפיח ביניהם. יניחם כל אחד לבדו לרגע אחד. אגר לבנים אליהם אדמיק סלמם כמו שאגר, כאשר סיכונדו וחוית, כאשר מינות פרימר. חיים יוגו חוזי בברכות תפילה באה, אמח יקום באה, בוא דרו קש. שהוא כתוב קסל. בברכות. בברכות, הוא פרבלם הדורה. עוד מקסל, פותור המצוות. כל האומר להם סב, לעניין קריאת שמע תפילה, אינו אלא כשאלה, כן באופן זמני. אבל אם יש לו חולי פנימי שמחמתו הוא צריך להפיע לעתים. קרובים באופן כאובה, חייב להתפלל לקריאת שמע גם כשאין גופו נקי
ושעד שצריך להפיח להפסיק ממתין עד שיוכלו גרירה. תראו מכחוז את הרבה, כי בוודאי ובוודאי שקי נבושו אותם בו יד תפילים בנה בועס בנה. יקי תפילו בה, שמה זה תו אביעזם. דעת שחוז בית תפילי שמה זה בו מכון אותו בו. חוז ברום דק ביתר. יו אקדמי יש לי תוקי בועה של הרבה, פנו זין, שפני מהייתי. אוקיי, פעית המקר שזנת עמדו אני מוח, לא נקרא לחס ושלום, חם ולפעות שאני מוח, אגר חוזיל, תבחתי חוזיל, תפילים באגר, ברום דאגר, תורש הפרובלם את שגן דרגו סלע זו, תפילים נהיה פתאום עם דקור, תקידס בה, דור דן דקור כותה, תבחתי כי מברוע בוזו. אני אומר, תפעי את המקר שזדור שזנת, אגר נהיה אין פרובלם, בורדו, מי אומר לבי חנה, אני אעביר לך שומר. אני אומר לך שומר, לא תחו בלבוס, בלזעתו בלבוס,